אז היום אני רוצה לדבר על קורבנות. מה זה קורבנות? כל דבר ביהדות אנחנו בודקים איפה הוא התחיל לראשונה. ולראשונה כמובן דיברנו על קורבנות בבית המקדש. כאשר האדם היה חוטא, וכדי לכפר על חטאו היה מקריב כבשה, פרה, כל מיני דברים, וההקרבה של החיה הייתה מכפרת על חטאו. ואותה חיה הייתה מובלת, חסרת אונים, ולא ידעה מה יעשה בה, ובסוף הייתה נשחטת על גבי המזבח ומכפרת על החטא. והתחושה הזאת של חוסר האונים, של מישהו אחר שעושה בך את מה שהוא רוצה ולא מה שאת רוצה, חלחלה אל בני האדם, רק אל חלק מבני האדם. ואיך זה בעצם התחיל? הכל תמיד מתחיל בילדות. בילדות באמת אנחנו חסרי אונים. אנחנו תינוקות שצריך לטפל בנו, ולאט לאט ככל שאנחנו גדלים, אנחנו מתחילים לעשות דברים בעצמנו, ולהיות הרבה יותר אחראים לעצמנו. אבל ישנם אנשים שמשהו לא מסתנכרן להם, למרות שהם מתבגרים ויכולים לתפקד ולעשות דברים בגופם, הנפש עדיין תקועה במצב הקודם הזה, הילדי, שבו אמרו לה מה לעשות והיו אחראים עליה. משהו לא התבגר יחד עם הגוף שהתבגר. מה הבעיה בכך? ואיך אפשר לפתור את זה? ככה אדבר בסרטונים הבאים.